שלום, אני דוקטור אריה נחמיאס, מרכז תוכנית ה-MBA של האוניברסיטה הפתוחה. ברוכים הבאים לאתר תוכנית ה-MBA. תוכנית הלימודים לתואר מוסמך במנהל עסקים נאמנה לייעודה המדעי, ההשכלתי והחברתי של האוניברסיטה הפתוחה. השאיפה היא לעמוד בקדמת התוכניות למנהל עסקים, מתוך עתירה למצוינות ולאיכות למדנית ומדעית גבוהה. המטרה העיקרית של לימודי מנהל עסקים היא להכשיר מנהיגות עסקית וארגונית בסקטורים השונים של הכלכלה הישראלית, ולאפשר לתלמידי התוכנית לרכוש השכלה עיונית, מעמיקה ואיכותית בתחומים הספציפיים של מדעי הניהול, לפתח ראייה אסטרטגית אינטגרטיבית. לפיכך, קיבל על עצמו צוות התוכנית את האתגר ליישם ולהטמיע את שיטות ההוראה מרחוק המתקדמות והייחודיות של האוניברסיטה הפתוחה בתחומי הידע השונים של מדעי הניהול. ההוראה מרחוק מבוססת בעיקר על לימוד עצמי של חומר כתוב בצירוף מרכיבים נוספים כגון מפגשים, תקשור, מטלות, בחינות. תוכנית הלימודים לתואר מוסמך במנהל עסקים מתמקדת על הלימוד העצמי והתקשור. תקשור שמאפשר קשר רציף, אסינכרוני, עם צוות ההוראה ועם כלל הצוות האקדמי. הקשר הזה מהווה תחליף וירטואלי לסביבת הקמפוס. תוכנית ייחודית זו של האוניברסיטה הפתוחה נועדה לתת מענה לגידול במספר המעוניינים בלימודי התואר השני במנהל עסקים, ולשלב עבודה עם לימודים ללא תלות במגבלת מקום ומערכות שעות קבועות ואחידות. אני מזמין אתכם כבר עכשיו לבחון את האפשרויות השונות של התוכנית על ידי שיטוט באתר, תגלו את האפשרויות השונות שקיימות בו, ולתלמידי התוכנית אני מאחל הצלחה.